FXP ויוטיוב. היום קיבלתי חבילה חדשה גדולה, לדעתי זה מאתר סנסקי, מוגלות בזה מתנים ומגנים לאייפון. אוקיי. דבר ראשון, מגן סיליקון לאייפון 4S של דגל אנגליה. דבר שני, מגן של מונסטר אנרג'י. דבר שלישי, אמור להיות כאן 6, יש כאן רק 5 חיבורים של USB לחשמל. חיבורים 1, 2, 3, 4, 5, 6 כבלים למכשירי אפל. כאלה אמורים להיות רק 5, כי הזמנתי אחד כזה שהוא לאייפד והוא חזק יותר, מתן. והחלק הכי טוב, מגן הספק. אז יש 1, 2, 3, 4 חדשים בקופסה. אוקיי, זה הכל. תודה שצפיתם.